Chevre, to the Shmini Atzeret, ready to daven together, welcome each other, our Chevre, our Neshamot who are holding in our hearts. We rise together on page 103, Berchot HaShachar. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lasech v'bina להבחין בין יום ובין לילה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בצלמו. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בן חורין. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני ישראל. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בוקח עברים. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש ערומים. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם רק הארץ על המים. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המכין מצעדי כבד. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוטה סבטיף ערה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנוטה להאהב כוח. Amen. 122. Baruch she'amar Ya'olam Baruch Hu Baruch Osev Rishim Baruch Osev Mekayim Baruch Mesechad Baruch Mitzadek Shemu Baruch Damelech Haolam Racham יחיד חלמים מלך משובח ומפואר יד שמו הגדול. ברוך אתה אדוני מלך מהולל בתשבחות. Amen. You may be seated, everyone. We turn back to page 113, about 8 lines from the top, page 113. אחת שעתי מת אדוני אותה בגר. אחת שעתי מת אדוני אותה בקש. שבתי בבית אדוני כל ימי לחזות בנועם נועם אדוני ולבקר בהיעלון. לחזות בנועם נועם אדוני ולבקר בהיעלון. We continue 145. נשמת כל חי תברך שמך אדוני אלוהינו ברוך בשר תודה מצב ידמים אלמים ילפיר שקיים שוננו גלם Bottom 146. מיין מלך ומשפלך מיערוך לך. הגדול הגיבור והנורא אל עליון קונה שמיים וארץ. נעלה לך נשבחך נפארך נברך את שם קודשך כאמור. לדוד ברכי נפשי עיני. בכל קרבי את שם קודשו. 147. בתעצומות עוזך הגדול בכבוד שמך הגיבור לנצח ונורא בנורותיך המלך היושב על כיסא דם ונישא שוכנה מרום וקל
קדוש שמו. והדור רננו צדיקים באדוני, לישרים נאווה תהילה, בפי שרים תתעלה, ובדברי צדיקים תתברך, ובלשון חסידות תתרומם, ובקרב קדושים תגדל ומחלות רבבות עמך בית ישראל. להודות, להלל, לשבח, לפעל, לרומם, לברך, לקלס על כל דברי שירות ותשבחות, דוד Please בן rise. ישי, 148. עבדך ישכך ושיחך, ישתבח שמך לעד לעד מלכנו, מלכנו. הגדול הקדוש בשמיים. ברכות והודאות מעתה ועד עולם. ברוך אתה בו אדוני שמו המלך גדול ותשבחות אל העולם הנפלאות הבוחר בשירי זמרה מלך העולמים אמן. גדל והתקדש שמר רבה אמן. תלמד יברח ירותי וימליך מלכותי וחייכון ומחון ובחתכון בישראל בגלה בזמן קריב ימרו אמן. ישמר רבה מבורך לעולם אומר מהיד. יתברך וישתבח ויתפר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ותהלל שמי לקודשה בריחו לעילם מן כל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמירן בלמה וימרו אמן. 149. ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם You may be seated. ועד 150. ברוך ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך עושה שלום ובורא את הכל. 152 the middle. המלך מה רבו מסך וסיתו מעצכנך אל ברוך ברוך כל גדול דיין תתברך אדוני אלוהינו על שבח מעשה ידיך על מראש עשית וברוך עשה. 153. כולם אוהבים, כולם ברורים, כולם גיבורים וכולם עושים מימה וירא רצון כולם וכולם פותחים בפיהם בקדושה ותורה בשירה וזמרה מברכים בשבחים דברים מרצים מקדישים וממליכים את שם האל המלך הגדול הגיבור וכולם מקבלים עמיהם המלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש אותם מלאכת רוח בשפה ונימה קדושה כולם כחלונים ואומרים ביראה קדוש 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 אדוני צבאות מלוך הארץ כבודו ופנים אחת הקודש ברעש גדול מנסים למצרפים למתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו אל ברוך נימות אל חבר כסך שבה מכל אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות. 154 ציציות together ושמע ישראל אהבה רבה אהבתנו אלוהינו חמלה גדולה ותרחמת עלינו אבינו רחמה נשמע וכן אהבתנו לשמך גדול סלע באמת להודות לך ויחדך באהבה ברוך אתה אדוני ברוך שמו הבוחר בעמו ישראל באהבה אמן. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד
אהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושינתם בבניך ודיברת בם, ושבתך בביתך ולכתך בדרך, ובשופך וקומך, וקשרתם להיות על ידיך, והיו לטוטפו בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך וישרך. 156, ועם שמות תשמעו אל מצוות אשר. Page 158 at the middle, Tehilot. תהילת לאל עליון ברוך וברך משה ומרים ובני ישראל, לכנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם מי כמוך בין אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נוראתי לא תוסף אלה. שירה חדשה שיבחו גאולים, לשמך שפת הים יחד כולם, הודו והמריחו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. צור ישראל קומה בעזרת ישראל, ופתחנו מלך יהודה וישראל, פועלנו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל ברוך אתה אדוני גל ישראל. Amen. Chevre, feet together towards Shalem. Pages 306 through 308 we daven together. Rest is done silently with special insertions for Yom HaShmini Chag Atzeret, as a special 8th day of Sukkot, its own holiday called Shmini Atzeret, page 306. אדוני שפתי תפתח ובי אני תהילתך, ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון גומר חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואימהות ומביא גואל לבני בניהם עד שמו ויאהבה, מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה, אמן. אתה גיבור לעולם אדוני מחיה מתים, אתה רב להושיע מוריד אתה, מקלקל חיים בחסד וחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומאיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בגבורות ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיה מתים. נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על אדמייך וקרא זה זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוא הארץ כבודו, אז בקול רעש
גדול, אדיר וחזק, משמיעים קול. מנסים לעומת צרבים לעומתם, ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקומך מלכנו תופיע, ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון, בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון. תתגדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך, לדור ודור ולנצח נצחים. ועינינו תראה מלכותך, כדבר האמור בשירי עוזך, על ידי דוד משיח צדקך. ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ונצח נצחים קדושתך נקדיש. בשבחך אלוהינו מפינו לימושלם ועד, כי המלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. Amen. In your silent prayer. עושה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו והציוונו לקרוא את הלל. אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו והציוונו לקרוא את הלל. Hallelujah. הללו עבדי אדוני, הללו את שם אדוני. מקימים מעפר דם, משמרים אביון לא שיבים, נדיבים, נדבי עמו. מושיב עקרת הבית, הם הבנים שמחה, הללויה. בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לוהט, הייתה יהודה לקודשו, ישראל ממלותיו, ים רב ינוס
ירדן, יזוב ליאור ההרים, רק גדולים גבעות, יבנה צום עליך הים יתנוס, הירדן יזוב ליאור ההרים, גדולים גבעות, יבנה צום, לבני אדון חולי הארץ, מלבני אלוה יעקב ההוכי עצור הגמיים, מרמיים לעולם, לעולם כי שמך תן כבוד. 317 אחזתך מדך ישראל בטח באדוני, עזרם ומגינם הוא, בית אהרון ביטחו באדוני, עזרם ומגינם הוא, יראי אדוני ביטחו באדוני, עזרם ומגינם הוא, אדוני זכר יברך, יברך בית ישראל, יברך בית אהרון, יברך יראי אדוני, דנים הגדולים, יוסף אדוני עליהם, עליכם ואבניהם, ברוכים אתם לאדוני, עושה שמיים בארץ, שמיים שמיים לאדוני, והארץ נתן לבני אדם, לא המסים והללויה, אלוקו יורדי דומה ועננו למעלה, מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם, הללויה. אהבתי ישמע אדוני את קולי תחנוני 3:18, חנון אדוני וצדיק אלוהי מרחם. תהלך לפני אדוני מאדוני העמדתי אדבר אני נדמיו אני אמרתי וחוזי משיב לנו תגום לי עלי וזוזה בשם אדוני יקרא לך אזבח זה בתודה בשם אדוני יקרא נדרה לאדוני שלם נדע לכל עמו וחצור פרנה בתוככי ירושלים הללויה הללויה אדוני כל הגויים שבחו כל האומים כי גבר עלינו חסדו באמת אדוני לעולם הללויה הודו לאדוני
320. פיתחו לי שערי צדק אבו ומודיה, זרע של אדוני צדיקים יבואו עניתני ועדי לי לישועה. עודך כי עניתני ועדי לי לישועה. אבן מסו הבונים הייתה לראש בינה. אבן מסו הבונים הייתה לראש בינה. מאת אדוני הייתה זאת היא נפלאת בעיני עינינו. מאת אדוני הייתה זאת היא נפלאת בעינינו. זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה בו. זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה בו. אנא אדוני הושיענה. אדוני הושיענה. אנא אדוני הושיענה. אדוני הושיענה. אנא אדוני הצליחנה. אדוני הצליחנה. אנא אדוני הצליחנה. אדוני הצליחנה. הנה אתה ביותך אלוהים ארום וקדוש. כי לך טוב להודות לשמך נאה לזמר, כי מעולם ועולם אתה אל. ברוך אתה אדוני מלך מהולל ותשבחו. You may be seated. יתגדל ויתקדש שמי רבה, אמן. נעלמה דברך יהודי וימליך מלכותי בחיי חנון ומכון ובחיית בית ישראל בגלה בזמגרי ואימרו אמן. יש שמי רבה מבורא לעולם ועמי עלמיה יסברך. יתברך וישתבח ויתפאר ותרומה וינשא ותדר ויתעלה ותדלל שמי קודשה בריחו. לילה מכל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דאמירן ולמה ואימרו אמן. תתקבל צלותון ובותון לכל ישראל קדם אבון דרשמי ואימרו אמן. יהי שלום הרב משמיה וחיים עלינו וכל ישראל ואימרו אמן. עשה שלום ממרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואימרו Page 322. אין כמוך ואלוהים אדוני ואין מעשיך מעלותיך מעוד כל עמים וממשלתך בכל הדור ודור. אדוני מלך אדוני מעלה אדוני ימלוא לעולם ועד. אדוני עוז לעמו ייתן. אדוני יברך עמו בשלום. הרחמים היטיבה ורצונך את ציון תבנה אומות ירושלים קיריה. We rise. ותענו מרב ונישא אדון עולמים. ויהי מנשוא אהרון ויאמר משה הוא אמר אדוני
ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך. מפניך, כי מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים, בראש שנתן תורה, תורה בראש שנתן תורה, תורה לעמו ישראל בקדושתו. אדוני, אדוני, רחום והנון, ערך אפיים, ורחזה ואמת, נוצר חסד לעל אביו, נושא עוון ופשע, וחטא ונקה. אדוני, אדוני, אל רחום והנון, ערך אפיים, ורחזה ואמת, נוצר חסד לעל אביו, נושא עוון ופשע, וחטא ונקה. אדוני, אדוני, אל רחום והנון, ערך אפיים, ורחזה ואמת, נוצר חסד לעל אביו, נושא עוון ופשע, וחטא ונקה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אחד אלוהינו, גדול אדוננו, קדוש ונורא שמו. אחד אלוהינו גדול. Turn towards the guy. קדוש ונורא שמו. גדול אדוני איתי, ונרוממה שמו ידע לך, אדוני הגדולה והגיבורה והתפארת והנצח וההוד, ככל בשמיים ובארץ, ככל בשמיים ובארץ. לך אדוני הממלכה יביס נעשה לכל ראש. רוממות אל אלוהינו וישתחוו לאדון רגלה, קדוש הוא. רוממות אל אלוהינו וישתחוו לקודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. עץ חיים היא למחזיקים בה בתוכיה מאושר. עץ חיים היא למחזיקים בה בתוכיה מאושר. יא נה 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 נה. שלום, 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 shalom, shalom. Maybe seated, everyone. Good Yontif, Shmini Atzeret, sameach. Shmini Atzeret, a holiday unto its own. We're going to read on our Chumashim, page 1074, Deuteronomy 14, verse 22. Vayazor v'agim v'shivasim bo v'namar, Amen akol havu godel Eloheinu utnu kavod laTorah. יעמדו שמעון מבית דוד הכהן וציפורה ורחל מרים בת גודה לעלייה הראשונה ברוך שנתן תואמו יישא בקדושתו ואתם מדביקים אדוני אלוהיכם אלוהיכם היום. It's the wrong Torah, maybe? Have a look. It was rolled yesterday. But there might be just two different Sifrei Torah. Let's see.
It looks like Devar. Yes, this is the other Torah. We're looking for Atzeret. Invite all to please rise for a moment. We will clarify. Ya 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 Maybe seat everyone. Mitzdayirim. Okay. Jeff, we'll check to make sure it's correct Sefer Torah. Let's see. Well, this is the. You took out the wrong Torah again. Well, this is your mafter, if I'm not So mistaken, it's isn't just it? that it was rolled yesterday and it wasn't re-rolled to the right. Ah. This is my You guess. almost sure it's think not this that's- one? Yep. That's your mafter. Oh, isn't that Alrighty something? then. Wait, we got Are you this sure? It looks like the Bahrain. Okay. Gavalt. Chevre, we're very sorry. So we're going to have to do this one more time. Everyone rise again. Okay. Ya na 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 ya ya. It's hard to read without saying it. I disagree. Na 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 na. Thank you, Jeff. Thank you. Ya na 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 na. Ya na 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 na. Ya na. Ya ya na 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 ya na na. Ya ya na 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 ya na na. Ya ya na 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 na. And Dave, what, Jeff, a Parsha, is it, Jeff? Parsha Ray. Ya na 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 ya na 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 ya. Ya na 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 ya. Ya na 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 ya. Ya na na na. We got time. We got time, I know. Hey, you can start rolling it more your side. Ya na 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 ya na na. Ya ya na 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 ya na na. Ya na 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 ya na na. Ya na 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 ya na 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 na. Ya na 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 na. Ya na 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 na. She's got the strong side. Ya na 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 na. Here we go. Ya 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 na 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 ya na na. Ya na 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 ya na na. Ya na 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 ya na na. Ya na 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 na. Ya na na na. Na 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 ya na na na. I'm aware. Ya ya na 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 ya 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 na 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 ya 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 ya. Keep going. Ya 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 na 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 na. All right, Jeff, come here, my friend. I think we're getting close. Yep. This is part of your portion, I'm pretty sure. So it's Atzeret. There's the affair. We made it, Chevre. All right, maybe seat everyone. So, verse 22, page 1074. One quick word, please. What you've watched here is what we call a mulligan. A mulligan, because, you know, with Simchas Makes Torah, sense. you're rolling the Torah from Vizot to Bracha to Breshit and stuff like this. So a little practice, a little mulligan, it's all very, okay. Yizkor, Yosef, Okay. Kaddish. Our rabbis, please. Yalla.
Baruch hu et Adonai Hamvarach. Baruch Adonai Barach Leolam Vaed. Baruch Adonai Hamvarach Leolam Vaed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam. Asher bachar banu mikol ha'amim. V'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai notein haTorah. Amen. Amen. Aser taser and call to vuad zarecha hayotze hasadei shana shana yachata lifnei Adonai Elohecha b'makom asher yivacha l'shakein shemo sham masar degancha tishacha v'yitzarecha Uvcharot b'karcha v'tzonecha l'mantil man l'yirahan et Adonai Elohecha kol hayamim v'chiyir b'ha mimcha haderech kilo tucha seito kircha mimcha hamakom asher yivcha Adonai Elohecha L'sim shemo sham ki v'rechaka Adonai Elohecha v'natata b'kasef v'tzarta hakesef b'yadcha v'halakta el makom asher yivcha Adonai Elohecha bo v'natata hakesef b'chol asher tahave nafshecha v'bakar v'tzon v'yayin v'shecha v'chol asher tishecha nafshecha v'yachat sham lifnei Adonai Elohecha v'samachta tavetecha v'halevi asher bisharecha lo ta'azvenu ki ein lo chalek v'nachalai mahak mitzei shalosh shnim totzi et kol masa tevudcha b'shana hahiv v'hinata bisharecha uvalevi ki ein lo chelem v'nachlachimah v'hager v'hayitom v'ha'almana asher bisharecha v'yachaluhu v'savehu Lamani v'rechecha Adonai Elohecha b'chol ma'aseh yedcha asher ta'aseh. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam natan b'tachenu Baruch atah Adonai notein haTorah. Amen. Shekoach. Kol hakavod. Our second aliyah, verse 1, page 1076. Yamdu arokachim, mishpachat rokach. Shalem bo Moshe. Sharon bat Reb Raphael. L'aliyah shinit. Second aliyah, verse 1. ברכו את אדוני המבורך, ברוך Adonai Barach Leolam Vaed. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Amen. מקץ שבעת שנים תעשה שמיטה, וזה דבר השמיטה שמות. כל פעל מה שידו אשר ישב ברעהו, לא יגורס את רעהו ואת אחיו, כי קרא שמיטה לאדוני את הנכרית תגורס, ואשר יהיה לך את אחיך תשמט ידיך, אפס כי לא יהיה בך אביון, כי יברכך אדוני בארץ, אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה לרשתה,
רק אם שמוע תשמע בקול אדוני אלוהיך, לשמוע לעשות את כל המצווה הזאת, אשר אנוכי מצווך היום. כי אדוני אלוהיך ברכך כאשר דיבר לך, ועבדת גויים רבים, ואתה לא תעבוד, ומשלת בגויים רבים, ובך לא ימשלו. כי יהיה בך אביון, ואחד אחיך באחד שעריך בארצך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך. לא תאמץ את לבבך, ולא תקפוץ את ידך מאחיך אביון, כי פתוח תפתח את ידך לו, והעבד אביתנו די מחסרו אשר יחסר לו. ישמר לך פן יהיה דבר, עם לבבך בלי לאמור. קרבה שנת השבע, שנת השמיטה, ורענך ואחיך האביון, ולא תיתן לו, וקרא עליך אל אדוני והיה בך חטא, נתון תיתן לו, ולא ירא לבבך בתתקלו, כי בגלל הדבר הזה יברכך אדוני אלוהיך בכל מעשיך, בכל משלח ידיך, כי לא יחדל אביון מקרב הארץ, על כן אנוכי מצווך לאמור, פתח תפתח את ידך לאחיך לענייך אביונך בארצך, כי ימכר לך אחי העברי, אור העברי ועבדך 6 שנים, ושנה השביעית תשלחנו חפשי מימך, וכי תשלחנו חפשי מימך, לא תשלחנו ריקם, הנק תניק לו מצונך, מגנך, מקוויך, אשר ברכך אדוני אלוהיך תיתן לו, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, ויפתך אדוני אלוהיך, על כן אנוכי מצווך הדבר הזה היום. והיה כי אמר אליך, לא אצא מימך, כי אהבך בביתך, כי טוב לו עמך, ולקחת את המרצע, ונתת באזנו ודלת, והיה לך עבד עולם, ואף למטך תעשה כן. לא יקשה בעיניך, בשלחך אותו חפשי מימך, כי משנה שכר שכיר עבדך 6 שנים, וברכך אדוני אלוהיך בכל אשר תעשה. חזק, שכח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Chazak Baruch. Chizki Baruch. Okay, third Aliyah, verse 19. Yamod Shmuel Rafuel Bento L'Aliyah Shlishit, page 1080. There? Yes, sir. Baruch es Adonai Hamarach. Baruch Hamevarach Olam Vaed. Baruch Adonai Hamarach Le'olam Vaed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam. Asher Baruch Bonu Mikol Ha'omim. Nosan Lanu Es Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Amen. Kol b'chor asher yivaled bivkarecha uvtzoncha hazachar takdish l'Adonai Elohecha lo tavod b'chor shorecha v'lo tagoz b'chor tzonecha lifnei Adonai Elohecha tokalenu shana v'shana b'makom asher yivchar Adonai ata v'techa
V'chi yevomum. Fiseach uriver komum rahalo hodisbechenu ladonai Elohecha bisharecha tochalenu hatame bahata hoyak dahav katzvi v'chayahal v'raket maholo tochel al haaretz tishbechenu kamayim Shemot et chodesh aviv yasita Pesach ladonai Elohecha Ki b'chodesh aviv, hotzi Hotziacha, Adonai Elohecha mimitzrayim laila, v'zavakta Pesach l'Adonai Elohecha tzon avakar b'makom asher yivchar Adonai l'shakein shemo sham, lo tochal alav chametz Shivat yamim tochal alav matzot lechem oni kivach ipazon yatzata me'eretz Mitzrayim leman tizko et yom tzedka me'eretz Mitzrayim kol yamei chayecha. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher nosan lono Torah sameach, v'chayei olam notav eslekenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Go ahead. Tamod, Makasar bat Fegav Abraham, Lalia Revit. Fourth Aliyah, 1082 is our page, verse 4. ברכו את אדוני המבורך, Baruch Remembrance לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Amen. V'lo yira'eh lecha sa'or b'chol gevulcha shivat yamim v'lo yalin mi habasar asher tizbach be'erev b'yom harishon leboker lo tuchal lizboach et ha'pasach b'echad shorecha asher Adonai Elohecha noten lach Imalamakahom asher yivchah Adonai Elohecha l'shakein shemo shaham tizbakat pesach ba'arev kivo hashemesh moed tzedka mimitzrayim uvishalta v'yalchataha b'mahakom asher yivchah Adonai Elohecha bo ufanita v'bocher v'halachta lo elecha sheshet shamim tochal matzot Uveyom hashvi Atzeret l'Adonai Elohecha lo ta'aseh ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. So, our fifth Aliyah, 1083, verse 9. Yamod Eliezer ben Pinchas Dvorah, l'Aliyah Chamishit. Baruch Adonai Hamarach. Baruch Remembrance l'olam va'ed. Baruch Adonai Hamarach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. Shiva Shavuot Tispar Lach Mehal Cher Chemesh Bakamaha Tacher Lispor Shiva Shavuot Vasihita Tak Shavuot Ladonai Elohecha Misahat Nidavat Nidavat
ידך אשר תיתן כאשר יברכך אדוני אלוהיך, וזמחת לפני אדוני אלוהיך, אתה ובנך וביתך, ועבדך, וביתך, ועבדך, ויהמתך, והלוי אשר בשעריך, והגר, והיתום, והאלמנה אשר בקרבך, המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו שם, וזרעך אתה, כי עבד היית במצרים בשער מטה, ויעשת את החוקים האלה. חג הסוכות תעשה לך 7 ימים, ויאספך בגנך מקוויך, ושמחת בחגיך, אתה ובנך וביתך ועבדך ויהמתך, והלוי והגר והיתום והאלמנה אשר בשעריך 7 ימים. תחוג לאדוני אלוהיך במקום אשר יבחר אדוני, כי יברכך אדוני אלוהיך וכל תבואתך וכל מעשה ידיך, והיית שמח 3 פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני אדוני אלוהיך במקום אשר יבחר, בחג המצות וחג השבועות וחג הסוכות, ולא יראה פני אדוני ריקם איש כמתנת ידו כברכת אדוני אלוהיך אשר נתן לך. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet b'chayei olam natah b'tohenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Shekov, we rise together, Chevra. We're going to offer Misha Berach for Cholim. Invite you to offer quietly the names you're holding in your heart or in need of healing. Misha Berach Avotenu, Avram Yitzchak v'Yaakov, v'imotenu Sorif Rachel v'Leah, hu yivarech v'repeh et hachonim. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, להחזיקם רפאותם, וישלח מרפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים. חזק ידי העוסקים בצורכיהם, יום טוב ומזור תקופה קרובה לבוא אשתבח לה בזמן קריב, ונאמר אמן. ויתגדל ויתקדש שמי רבה. ג'ני. העם יברח ירותי והמליך מלכותי, והיערוב יומרם, וחידכו בית ישראל, בגלה, ובזמן גריב ימרו, עמי יש מרבה מבורך, לעולם ועלמי עמיה יתברך וישתבח ויתבר וירמה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה, שמר קודשה בריחו לילה מכל ברכתה ושירתה דוש ברכתה ונחמתה תמירן ביעלמה ומרו אמן. יעמוד צבי בן יעקב ורוד מגביה ספר ראשון תעמוד חנליה בת אברסה גוללת ספר ראשון, וזאת התורה אשר שם משה לבני בני ישראל על פי אדוני עד מועד. איי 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 Ay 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 ושמחת
Yamod Yosef Ben Kaddish Maftir Aliyah. We found on page 936. Who was that guy who snuck that klezmer tuba in there? Golly. Can I have just 1 second of your time doing a little bit of study here? Won't take too long. I'd like to go over the musicality of this maftir that you're about to hear. We study the words, but musicality is something we don't often study, but it's, as a stratospheric trumpet player Maynard Ferguson once said, an instrumental player is a mystic communicating with sounds, not language. Instrumentalists have many experiences. It's hard for them not to have magic involved in a performance. And so it may be also with vocalists, and the vocalists also have the added advantage, you might say. They can communicate in two languages at the same time, the music and the words. So in order to understand this context, I'm going to make mention of sort of the entire body of Maftirot that's contained in the last third of Pinchas, all your Shalosh Regolim, etc. You could even throw Rosh Chodesh and Shabbat Rosh Chodesh in there if you'd like. And while I was doing that, I sort of learned a new construct. Maybe everybody knows this, and I'm the last guy to the party, but I'll mention it. And finally, this introduction would not be complete if we didn't dedicate it to, we're going to say Yizkor soon, and to our dearly departed here at Beth Meyer and beyond, and from many years ago, and we've suffered a few losses recently, even in my family, and so to study a little Torah and dedicate to them seems appropriate. So the Maftirot in the last third of Pinchas seem to have a very set of celebratory sounds in their music. But the mood tempers a little bit when you get to Rosh Hashanah and Yom Kippur. Why not? You're dealing with some serious stuff. But here's the discovery, at least I made. Did you know that the two maftirs for Rosh Hashanah and Yom Kippur share some pretty rarefied club membership with the Ten Commandments? With the Ten Commandments. And who else is in that club as well? How about Abraham and Sarah, Hagar, Ishmael, and Yitzhak? How about the Akedah? How about the section that occurs just after the death of Aaron's two sons, where we get kind of a little bit of a look at the avoda that goes on? How about the three aliyahs for Maftir Yoni, whether it be the old that we read or the newer ones that we read? How about the Torah reading for Hashanah Rabbah, which I, as a member of the Baal Koreh Club, have to give some love to Diane Schaefer yesterday, who read so beautifully for us. Diane, thank you so much. And finally, the Torah reading for the minor fast days, 17th of Tammuz, Gedalia, 10th of Tevet, etc. And the 13 attributes are in there, and I think that's Parsha Kitisa. So, what do they all have in common? Two Torah tropes. Now think about this. 10 Commandments. When you study kind of at private, one Torah trope. When you're davening for, say, Shavuos, another one. The high holiday trope for all the ones that I mentioned. And then during the regular year, it's the normal Torah trope. And even for the minor fast days, you toggle in certain areas between the regular. Now, why that is, what made these Sedras so lucky, if you want to call that, I haven't quite figured out. But to me, it was sort of an astonishing revelation. So, let's go back to the music. We're going to get finished up here. We're at Sukkot, very joyful. And then when you get to the Hol days, it seems to be the most joyful of all. I mean, it's Pozer and Talisha Gadol City, without doubt. And then you get to the music of today's Maftir. And it's a microcosm to my ears of the whole holiday experience. You start joyfully, but then you run into some notes, and I'm not talking about the words, but the notes about halfway through. Par echad, ayil echad, sort of a tempering there. And what is that jolt there into sobriety? Could the sages have been telling us in their own subliminal way,
there's some Kohelet, there's some Ecclesiastes in your future. You pick up with the joyful sounds again until you get to the last line, which seems to be curiously borrowed from Matos. And once again, I wonder if the sages, at least musically, are saying, okay, party's over, back to work. And that includes studying your next Siddur of Torah. So that's food for thought. And I know you guys are glad I'm finished before Pesach and the new matzah comes. Chag, sameach. Go ahead. Our maftir, page 936, verse 35. Baruch hu et Adonai hamvorach. Baruch Nevrach L'olam Baruch li'olam v'oved. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam. Asher b'chabanu mikol ha'amim v'nahatan lanu et Torato. Baruch atah Adonai notein haTorah. Amen. Bayom hashmini atzeret tiyeh lachem kol malachet avodah lo tasu. Ikrabtem olah Ishay reach nikoach ladonai parechad ayil echad kivasim b'dei shana shivatim mimin minchatam v'nizkehem lepalar yil v'lakvasim b'mishparaham k'mishpat uzir chatad echad milvad olad hatamid minchatav v'nizka Eila tasu ladonai b'moadechem Levan menidraichem v'nivotechem Lo techem u'minchotechem u'niskechem u'shalmechem Vayomer Moshe el b'nei Yisroel Ki kol asher tziva Adonai Es Moshe. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Asher natan lanu torat emet l'chayehi olam nata b'tochenu Baruch atah Adonai Shmo. notein haTorah. Amen. We rise together, lift and stress the second Sefer Torah. Ya'amod, Moreno Haram, Moshe Shlomo ben Rachmiel ve'Esther, Amagia Sheni, Ha'amod, Dvorah Bas. Devorah Miriam bat Shlomo ve'Esther, Ha'Jalila Sheni, Vezos HaTorah Asher Sam Moshe Livnei Israel Pi Adonai May be seated, everyone. 1263, Haftarah. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nviim tovim v'ratza v'divreihem hanemarim behemet. Baruch atah Adonai habocher b'toirah uv'Moshe abdahu uv'Yisroel amahu uv'inviyei ha'emet v'tzedek. V'hi kechlot Shlomo
להתפלל אדוני את כל התפילה והתחינה הזאת. קם מלפני מזבח אדוני מקדרו ברכיים וכפיים פרוסות השמיים ויעמוד ויברך את כל קהל ישראל, כל גדול לאמור. ברוך אדוני אשר נתן מנוחה לעמו ישראל, ככל אשר דיבר לא נפל דבר אחד מכל דברו הטוב אשר דיבר ביד משה עבדו. יהי אדוני אלוהינו עמנו כאשר היה עם אבותינו, אל תעזבנו ואל ידשנו. להטות לבבינו אליו, ללכת בכל דרכיו, לשמור מצוותיו וחוקיו ומשפטיו אשר ציווה את אבותינו. ויהיו דברי אשר התחננתי לפני אדוני קרובים אל אדוני אלוהינו יומם ולילה לעשות משפט עבדו ומשפט עמו ישראל דבר יום ביומו. למען דעת כל עמי הארץ כי אדוני הוא האלוהים אין עוד. והיה לבבכם שלם עם אדוני אלוהינו ללכת בחוקיו ולשמור מצוותיו כיום הזה. והמלך וכל ישראל עמו זבחים זבח לבני אדוני ויספק שמו את זבח השלמים אשר זבח לאדוני בקר 22 אלף בצאן 120 אלף ויחנכו את בית אדוני המלך וכל בני ישראל. יום ההוא קידש המלך בתוך החצר אשר לפני בית אדוני כי עשה שם את העולה ואת המנחה ואת כלבי השלמים כי מזבח הנחושת אשר לפני אדוני קטן והאכיל את העולה ואת המנחה ואת
chelvei hashlamim. V'yas Shlomo v'ed hahiv et V'chol Yisrael imo kal gadol milvot chamat anachal mitzurayim lifnei Adonai Eloheinu Shivat Yamim v'Shivat Yamim Arba Asar Yom V'Yom Hashmini Shilach et Ham V'Varchu et HaMelech V'Yelchu L'Aleichem Sameachim V'Toy V'Lev Al kol hatovat asher asa Adonai leDavid avdo u'leYisrael ahamo Baruch Ata Adonai Eloheinu melech haolam Tzurko halamehim tzaddik b'chol hamadurot Ha'el ha'ne'eman ha'omer v'yoseh hamdaberum kayem shekol devarav emet v'tzedek ne'eman ata Adonai Eloheinu v'ne'emanin divarecha v'devarecha midvarecha achor lo yoshuv reikam Ki el melech neman v'rachaman ataha Baruch atah Adonai ha'el ha'ne'eman b'chol devarav V'chaim al Tzion ki hi beit chayenu v'laluvat nefesh toshiyah B'mheira b'yameinu Baruch atah Adonai v'sameach Tzion b'vaneiha Samchenu Adonai Eloheinu ve'Eliyahu hanavi avdecha malchut Beit David Mashichecha b'mheira v'yavo ve'agel libenu al kisa lo yosef zaha v'lo yinchulu od achirim et kevadoho ki v'shem kachecha nishbata lo shelo yichbeinei rod li'olamvo et Baruch atah Adonai Magen David Amen. Al HaTorah V'al Havodah V'al Hanvihim V'al Yom Hashmini Chag Atzeret Hazeh Shenatata lanu Adonai Eloheinu V'lisasonu l'simcha L'chavahonu tifaret Al hakol Adonai Eloheinu, anachnu madim lahach u'mvarchim otahach, yitbarach shimcha b'fikocha tamid li'olamvo et baruch atah Adonai, v'kahadesh Yisroel v'hazmanim. Amen. Shekok, Jeff, for beautiful reading, beautiful Torah, your vort as well. Kol hakavod, really lifting the neshamas of those you're holding in your heart. We appreciate it, my friend. However, we turn out to page 330 in our Siddurim. Prepare for Yizkor. It's holy time on Shmini Atzeret, a holiday unto itself. The end of Sukkot, yes, but also a holiday unto itself. And before we do so, our minhag here at Beth Myers, it gives some quiet time for each person to reflect and hold in their hearts and the shamot and souls of those who are holding loved ones. The lights are all lit in the back of our memorial plaques. Shmini Atzeret, one of the Midrashim, teaches, what's this holiday unto itself? It seems like it's the end of Sukkot. Why this extra day? Actually being 2 days, of course, because of being in the diaspora. And one of the responses is that, these are all holidays, all of our holidays, our major holidays, the three, Shalosh Regalim, as noted by Jeff, are the three pilgrimage festivals. We would go up to Jerusalem from other parts of Israel and go back, make a circle pilgrimage. And this time, at the end of Sukkot, this very festive holiday, we prepare to go back. But then we stay an extra day
for Shmini Atzeret. And the Midrash says, why is this extra day? Well, basically, God says, I've had you for a week up here in Yerushalayim, in my temple, celebrating with me, doing all kinds of tremendous joyful things, including this water libation, all kinds of crazy things, celebrations, shaking lulav and etrog. And I don't want to let go of you so quickly. I'd like you to stay with me for one more day. And in fact, the word for Shmini Atzeret can mean gathering, but Atzeret or Atzor in the middle of it also means stoppage, la'atzor in Hebrew, which actually means just kind of stop for one more moment and just spend a little more time with me. And I like this midrash. I think it's so powerful, especially with Yizkor, is that with all the holidays of Rosh Hashanah and Yom Kippur, and sadly Kever Avot had been canceled this year due to the storm, but still many of us gathered, and we're holding really in our hearts many people that we spend a lot of time with in our hearts all through the year, but we spend special time holding them close during Rosh Hashanah, Yom Kippur, and Sukkot. And this last holiday it says, let's just spend one last more day. Just like God said to us, don't leave so fast, just spend a little bit more time with us. So too Yizkor is saying, just spend a little bit more time. Let's see what else we could talk about at this Yizkor. So I invite each of us to picture and hold those who we are holding in our hearts for some quiet time. And in this extra time, what is it you want to share? What is it you hold in your heart? What is your prayer for them? So quiet time, and then we'll join on page 330 for Yizkor in just a moment. Adonai, ma'adam v'tede'ehu, ben anosh v'techashvehu, adam lehevel dama yamav katzel over, b'boker yatzis v'chalaf, la'erev yimolel v'yavesh, nimnot yamenu ken hoda, v'navi levav chokhmah. Adonai, what are human beings that you take account of them? Mortals that you care for them. Humans are as a breath, their days like a passing shadow. In the morning they flourish anew, in the evening they shrivel and die. Teach us to count each day that we may acquire a heart of wisdom. Some of us recall parents who gave us life, who cared for us and nurtured us, who taught us to take our first steps on our own. Some of us remember a wife, husband, or partner, our friend and lover with whom we shared so much of our lives,
our failures and achievements, joys and sorrows, intimate secrets. Some of us recall brothers and sisters, matured together with us, sometimes competing with us and sometimes encouraging us on, bound to us by a lifelong relationship. Some of us remember children entrusted to us too briefly, to whom we gave our loving care and from whom we received a trust that enriched our lives. Their memory is always with us. Many of us recall relatives who knew us, teachers who affected us, and beloved friends who walked beside us in life, guiding us, listening to us, supporting us. Our lives are shaped by those who were alongside us as we walked on our path. May our inheritance impel us to strive to live lives of holiness and service. May memories of love inspire us to love. May painful memories impel us to mitigate the pain others experience. And may we be granted the strength to affirm life's meaning, even in the face of death. Turn now to page 334. We leave the fragile sukkah open to the chill, to a strong wind, wistful. God says, stop a while. Stay with me one more day, just one more day. In the deepest shadows, I whisper to you so no one can hear. Love, stay with me one more day, just one more day. The branches and leaves were easily cut from their nourishing soil. We tossed them up and they landed, a rough open weave settling in, a festooned roof and stray open spaces. For now I live in the roughest weave of splintered branches, broken spaces. With time the weave softens and settles upon me. Its fine hand, a talit, shelters my soul. I weave you in, my holiday guest, who once was part of me, and I of you. It is night when I search the dark sky for a glimmer, a hint of your soul. I yearn to see it among the holy and the pure, and I let you go in the vast, unbroken beauty. Page 335, invite all to please rise and take some time to offer personal Yizkor memorial prayers for your circumstance. I want to call your attention to the beautiful readings on the left side of the page and 335 as well on the side. Page 336. Emle rachamim, shochen bamrumim, hamse menucha nechona, tachat kanfei השכינה, במעלות כראשים הטהורים, כזוהר כמזהירים, לנשמות כל אלה שהזכרנו היום לברכה, שלחו לעולמם, בגן עדן תהי מנוחתם. ענה בעל הרחמים, הסתירם בסתר כנפיך לעולמים, וצור בצור החיים את נשמותיהם, אדוני נחלתם, וינוחו בשלום במשכבותיהם, ונאמר Amen. Exalted, compassionate God, grant perfect peace in your sheltering presence among the holy and the pure, whose radiance is like the heavens.
to the souls of all those we've recalled today. May their memory be a blessing. May they rest in paradise. Master of mercy, may they find eternal shelter beneath your sheltering wings. May their souls be bound up in the bond of life. Adonai is their portion. May they rest in peace. And let us say together. Amen. Amen. Page 338, Mourners Kaddish. Yitgadal v'yitkadash shmei Rabba. Amen. Bi'alma dirach hirutei v'yamlich malchutei. B'chayechon v'yomechon uv'chayei d'chol beit Yisrael. Ba'agala v'zman kariv v'yimru Amen. Amen. Yehi shmei Rabba mevorach le'olam omei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitalev v'yitalal shmei l'kodisha b'richu. Leila min kol rechata v'shirata. Tush b'chata v'nechemata. Damiran bi'alma v'yimru Amen. Yehi shlam harabba min shamaya. V'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru Amen. Oseh shalom b'imroma. Hu yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru Amen. Concludes our Yizkor service. You remain standing. Return the Sifrei Torah to the ark. Invite those honored to carry the Sifrei Torah to come to the beam at this time. Page 340. Yihalelu et Shem Adonai, ki niskar shemo levado, hodo eretz v'shamayim, vayaren geren li'amo. Tila lecho hasidav livnei Yisrael am yerovo. Hallelujah, hallelujah. Le David mizmor, l'Adonai haaretz umloa. Tevel ve'yosh ve'evakehu al yamim yesada. Yaner Yonenea, mi ale behar Adonai, o mi yakum in gongocho nesicha baim, v'alevav asher lo nasa lasham nashi, v'lo nishba lemirma, yisarach me'et Adonai, ostakam Elohei, isho zedor dor sham mevakshe vanecha, Yaakov selas usharim rashechem v'inasu b'drei olam yavo melech hakavod mizemmelech hakavod Adonai Yizuz v'gibor Adonai gibor milchama susharim rashechem Ozu b'drei olam yavo melech hakavod v'yozeh melech hakavod Adonai tzevaot u'melech hakavod Selah et chaimi Shalom, Hashivenu Adonai, Le'avena Shuva, Hadesh Yameinu. We turn to page 342 in our Siddur Mishakach to all our honorees. So Rabbi Jay, we're going to open up the ark just for Geshem. Special melody has a Yamim Noraim, High Holy Day type of melody. For those that know it, feel free to join in, but it's just let it play over you. This is the change from Morid Hatal, in the land of Israel and Eretz Yisrael, where time of just dew, and this now it's starting to rain. In fact, what reading is really news. It just started to have first rainstorms happening in the land of Israel. So we're going to daven Geshem. So we began on 342, but you may want to put your finger on Geshem on 374.
And at that time, before Geshem starts, the piyut, we will open up and then eventually close the ark. Yikadal ve'yitkadash Shemei Rabbah Amen Ve'amani Ra'yirodeh Ve'amlich Malchuteh Ve'ayehon Ve'yomechon O'Vayel Obed Yisrael Baglav Yizman Gariv V'Yiro Amen Yesh Merabah Mevorah Le'olam Ve'yamaya Yidbarah Ve'yishdabah V'yidbar V'yidromam V'yidnaseh V'yidadar V'yidale V'yidalal Shmei Geruch Kudesha V'rigo Leila Migo Bergada V'shirata Tush Bergada V'nechemata Damiram B'yama V'yivru Amen. 374 Baruch Ata Adonai Eloheinu v'Elohei Avotenu v'imotenu Elohei Avram Elohei Yitzchak Ve'Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Ve'Rachel ve'Leah El HaGadol HaGibor v'Hanora El Elyon Gomer Chasadim Tovim וקונע הכל, וזוכר אז אבות ואימהות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר פוקד, מושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוקד, שרת הגיבור, לעולם אדוני מרגעי מתים אתה רב להושיע. Open the ark please. אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו. כן, סליחה. 377. אלוהינו ולאבותינו ואמותינו, זכור רב נמשך אחריך, כמים ברכתו גט שתו, על פלגי מים גננתו והצלתו, משומים מים, דרשתו בזרעו על כל מים, בעבורו תמנע מים, זכור הנולד בבשורת יוקח נא מעט מים וזכת להורו ולשחתו לשפוך דמו כמים. זיהה גם הוא לשפוך לב כמים, חפר מצא בארות מים, בציקו חון חשוד מים, זכור תנמק לו ועבר ירדן מים. איחד לב וגל אבן מפי באר מים, כנבג לא סרבלו משומים מים, לכן הבטחתו היות עמו באש ובמים, בעבורו אל תמנע מים, זכור מה שואב תיבת גומם מן המים, נמודה לא דלה וישקע צאן מים, סוגולך יצמו למים, על הסלח ויצאו מים, וציקו חון חשוד מים, זכור בגיד שתות טובל 5 טבילות, במים צועה ומרחיץ כפיו, בקידוש מים קורא ומזה, טהרת מים רוחק מעם פחז כמים, בעבורו אל תמנע מים, זכור 12 שבטים שבעת בגזרת מים, שם תקטע לעמו ממרירות מים, תודתם נשפך דמם עליך כמים, תפן כי נפשנו עפפו מים,
בצדקם כל גזרת מים. שתה אדוני אלוהינו, משיב הרוח, ומוריד הגשם לברכה, ולא לקללה, אמן. לחיים ולא למוות, לשובע ולא לרזון. The ark is closed, 356. מחכה חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא עולים, ומתיר אסורים ובחיי באמונתו, לשני עפר, מי כמוך בר גבורות, ומדומה לה, מלך מביט ומחיה, ומצמיח ישוע ונאמן אתה לחיות, מתים ברוך אתה, אדוני והיה המתים, נריצך ונקדישך כסות שיח ספק קודש, השם מקדישים לך, ככתוב בדייך וקרא זה אל זה ואמר, קדוש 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 אדוני צבאות מלוא הארץ כבודו מלא עולם, משרתיו שואלים זה לזה, האם מקום כבודו לעומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקום וממקומו יפם ברחמים ויחונם יחד עם שמו ערב ובוקר בכל יום תמיד, פעמיים יבוא שמע אומרים, שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני הוא אלוהינו אבינו מלכנו מושיענו השמיר רחמיו שנית לעיני כל חי להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהינו אדיר אדוני אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ, ואדוני מלך כל הארץ, ואמונה אחד שמו אחד, ובדי קודשך כתוב לאמור, לא אדוני לעולם אלוהי ציון אלוהי ועדות, הללויה. לדוב ונודניקי כל לך נצר נצחים, כשרתך נקדיש, ישרך אלוהים ולמשלם ועד, כי המלך כתוב הקדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הגדול. Continue silently. הנה חג העצרת הזה. אבינו מלכנו
page 203. Kadavi Kadash Merabah. Yamane Vachyote Mechmocha de Bechaychon. Oy Mechon Chag B'Yisrael. Aglav is Magribim in room. Amen. Yesh Merabah Mevora. Leolam ol me'al maya. Yitbarak v'yishtabak v'yitpar. V'yitramah v'yitnaseh v'yitadar v'yitlev v'yitlav Shmer Kodesha. B'richu le'ela mikol b'rachata v'shirata. Shirata v'nechmata damiram v'yalma v'yimru. Amen. Tibat Zoton v'ton l'cho Yisrael. L'kad mohon v'shema v'yimru. Amen. Yesh Nam Rabba min shema v'chaim alem v'ko Yisrael v'yimru. Amen. Oshem p'num b'mromav. ויעשה שלום עליהם וכל ישראל וכל יושבי תבל ויאמרו אמן. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו גרי ארצות ולא שמנו כמשפחות אדמה, שלא שם חלקנו גהם ואור עלינו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים מלך המלכים הגדול והארור, ונאמר והיה אדוני מלך על כל הארץ, ביום ההוא נהיה אדוני אחד. Oshema, Oshema, Oshema. Page 207, Mourners Kaddish. Yikadal v'yikadash shemei Rabba. Amen. B'alma divrach yerutei v'yamlich malchutei. B'chayechon v'yomechon chayei d'chol beit Yisrael. בעגלה וזמן קריב ויאמרו אמן. יהי שמי רבם מבורך לעולם ועמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו. לעילה מן כה ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ויאמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה והחיים עלינו ועל כל ישראל, ויאמרו אמן. עושה שלום במרומה. הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ועל כל יושבי תבל, ויאמרו אמן. Good Yontif, everyone. Chag sameach. Welcome to nearly into the Chagim. We have just this evening Simchat Torah. Dinner starts at 5:30. 5:30. Come for all the gluten and non-gluten you can handle, and donuts too. I understood, all right? Pizza before. Donuts after. Oh my God! So bring your diabetic stuff if you got it. God forbid. All right, have fun. Then tomorrow morning, a little dancing with the preschoolers. Want to come hang out and see the Torah enrolled stuff like that? 10 o'clock for preschool. You fit. Just preschool. Then back to we say Chol Sameach, regular day Sameach. Okay. And back to our usual stuff. We have Minyan on Wednesday night. We'll have Minyan, etc. Shabbos, and back to Shabbos Bereshit. We got a couple people here who are new to the shul or new to here visiting. Judy, will you come raise and say who you are, where you're from, a little? But you can't come on a little bit, Judy. You're relatively new. Judy, we know each other from our friend Bob Cantor. She's from Norwich, Connecticut. Norwich, Connecticut. It's great to see you, Judy. Welcome. Okay, we got next to Jerry. Who's your friend, Jerry? Who's here and said Kaddish? Come, we rise and tell us who you are. Nice to meet you. All right, how long are you in Raleigh? 30 years. Got it. And where'd you come from before 30 years? Okay, wonderful. And you live near Jerry? Okay, wonderful. Donna, we're glad to have you with us, Donna. Good Yontif. And here, please, will you come say your kids in the preschool and just remind us who you are? Granddaughter. Awesome. Thank you. We're glad to have you with us. Well, okay. Anyone else who's new or new-ish? Everyone else old timers? Amy has an announcement. Oh, Vaksha. Just a reminder, adult day classes Wednesday morning. Nachon. Who starts teaching it? Who's it? Amy. Yes. Okay, good. I'm off the hook. Wednesday at 11 o'clock. If you haven't already registered, you don't have to register. It's on Zoom. But if you register, you get the link, and you also get a weekly email reminder. So Okay. we encourage you to register and join us. Nachon.
And I look forward to doing some great learning this year together. It'll be fantastic. Chaver, we're going to make our way, we're going to walk our way and sing as we go to have lunch. Oh, actually, our Kiddush is here. Sorry, I thought it was okay. You're fit. Rabbi Jay, will you actually bring us to the middle here? Yeah. We'll make Kiddush. We're going to rise together. We'll make Kiddush and Motzi together. Anyone wants to come? Actually, no, maybe we'll pass out some challah. Yeah, what do you say? We'll do the challah in the thing. וידבר משה את מודי אדוני אל בני ישראל סברי. לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפם. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא לכם מן הארץ. B'te'avon, everyone come. We'll meet in the social hall for lunch. Okay, come, yalla. I'll cut some more for you. Chag sameach. Ya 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 ya. Hi ya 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 ya. Hi ya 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 ya